ידיד נפש ראי נעלם מעיניי, לא מעליי ולא מתחתיי, היה לצידי, היי בתוכי, מורת דרכי, ידידת נפשי, לראי שיר הוא שיר מחודש בנפשי. מה שעשינו בסיורים הקודמים, עברנו במקלטים בשכונות הכי עניות של צפת ונהריה. היום אנחנו נתחיל בעכו, אם יש אזעקה, עוצרים את האוטו, מרסים למחסה הקרוב ביותר. שמע ישראל ולאה ורחל, אהיה אשר אהיה, אחד בתבל, ואהבתי אותך בכל לבבי, ואותך אוהב בכל מאודי, אותך אוהב בכל מאודי. אחת היא תפארת וזר שדי, והיו הדברים מצווה בעיניי, וקשרתים למחשבותיי בידיי, ושיננתי אותם לבניי. שלום. מה אתה מגיע אותנו לתל אביב? אנחנו גם לא נסעו לתל אביב. תדברו לנו מקום. לא נסעו לתל אביב. נשארים פה, אנחנו באים לחלק... באנו לתת לכם כמה צ'ופרים. אחת היא תפארת וזר שדי, והיו הדברים מצווה בעיניי, וקשרתים למחשבותיי בידיי, ושיננתי אותם לבניי ובנותיי, שיננתי אותם לבניי ובנותיי. בורא עולם אשר תמר, שותף לכל יציר נברא, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, זכר ונקבה ברא אותם, זכר ונקבה ברא אותם. ורוח מרחפת על פני המלאכה, וברכה וקדושה לקראת כלה, ידיד ותיק שמו נקרא. שתזכו אתם למצוות, על זה אתם פה. זה בשביל הדברים. איפה אתה מגיע? זה בשבילכם. תודה רבה רבה. אף אחד לא התעניין בנו, אפילו אני אוכל לחם בתה. ברכה. זאת הברכה שלנו, של האנשים בכל הארץ. פנייה לא ראשונה, בשבילכם. פנייה של השמאל על הגסות, זה בניין בשמונה קומות. לא תצטרכו לאף אחד. שאף אחד לא יצטרך. אמן ואמן. איזה קומן גרעין? 6. שלום, הגעתם למקום הנכון? שלום לך. אני לא יכולה להקפיא. כשיש אזעקה את נשארת פה? אני יושבת פה. וגם באזעקה. אני לא מפחדת. טוב מאוד. רק אלוהים יודע מה שלקח. לקח לי הבן שלי, יש לה 4 חודשים רק. 55 שנה. מילים לא יאמרו מה שבאמת אני מרגיש. ובאמת, ישר כוח. חזקים בעיקר. לא חיוור אחריי תנדוד. ג'יי, מה אתה אומר על המבצע, ג'יי? כיף, חשוב, מרגש, מדהים, גם איך שמקבלים אותנו. הכל פה בסדר גמור, גם יום יפה, רגיעה, ויש תקווה שזה ימשיך. אמן לנו. זה קשור. אמן לנו.